צריך לדעת שהרבה מנהגים בדורנו השתפשו. דור חדש קם והרבה דברים השתנו וזה נהיה כאילו זה הלכה. אמירת שיר השירים צריכה להיאמר ביום השישי ולא בליל שבת. לכן אני תמיד מייעץ שלא יכול להגיד שיר השירים אחר הצהריים כי הזמן לחוץ, בפרט כעת בחורף, ואומר את זה אפילו בבוקר. כדאי, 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 אחר כך מתחרטים. אז כדאי מאוד שהאדם ישים לעצמו סימן שביום שישי, ב-11, ב-12, ב-1, יושב ויקרא שיר השירים כמו שצריך. לא משנה קודם המקווה, אחרי המקווה, אבל צריך לאומרו קודם שתיכנס שבת. זה שאומרים אותו אחרי קבלת שבת, טעות חמורה מאוד והפסד גדול מאוד מאוד מאוד. ואני תמה על אלה שיודעים את המקור ושותקים. חבל, חבל מאוד. אז לכן אדם ייזהר לומר שיר השירים מוקדם. להשקיע גם.